Competitive intelligence או מודיעין תחרותי, קודם כל זה לא לוקסוס. בעיקר מכיוון שאנחנו מדברים עליכם, יזמים שנמצאים באיזשהו שלב יחסית בתחילת ההתפתחות שלכם, ואין לכם הרבה משאבים לשרוף אנרגיות לשווא. על מנת למנוע את זה, מה שאנחנו עושים, אנחנו כמייסדים, כיזמים, כמנהלים בסטארט-אפים, מבצעים את איסוף המידע הזה בעצמנו, והכוונה שלי ב-20 דקות הקרובות זה לתת לכם את הכלים האלה באופן שתוכלו לעשות את אותו פיתוח עסקי, את אותו איסוף מידע בצורה קלה וחינמית ברובה ככל האפשר. אתם תצטרכו גם בעתיד לא להתייחס אל מודיעין עסקי כאיזשהו cost center, איזה משהו שעולה לכם כסף, אלא כאל profit center. כלומר, ההכנסה שמייצר לכם ענף המודיעין העסקי בארגון הוא מטורף, הוא שווה את כספו, את הבן אדם שיושב שם, את משקלו בזהב לפעמים, מכיוון שיש הרבה מאוד מודיעין שאי אפשר להגיע אליו בדרכים אחרות. אפשר לעשות את זה כאמור על ידי מישהו חיצוני או מישהו שהוא אין-האוס, אם אתם רוצים שירותים של מידען חיצוני או איש מודיעין עסקי חיצוני, גם נכון וגם אני נשמח לעמוד לשירותכם, אם זה בעצה טובה ואם זה לסייע לכם בביצוע של אותם מחקרים. אחד הכללים הראשונים הוא don't assume, לא להניח הנחות, כלומר אנחנו מכירים את חברת סטארט-אפ הישראלי הראשונה שמתחילה משניים שלושה חבר'ה מהיחידה בצבא או מאוניברסיטה, שיושבים ומתבשלים באיזשהו מיץ של מוצר מסוים ומניחים שהעולם הרחב צריך את אותו מוצר שמפתחים. אז אל תניחו הנחות ותלכו לבדוק את הנחות היסוד שלכם, זה יסייע לכם גם להבין מה קורה באמת בשוק ומה הצרכים והכאבים האמיתיים של הלקוח. כלומר, לא מה שאתם רואים אצלכם, מנקודת ראותכם הצרה, היא תמיד נכונה כשאנחנו מסתכלים על זה מצד הלקוח. COVID-19 אימפקט, יש לנו כאן השפעה מאוד משמעותית של הקורונה על כל מהלך חיינו, גם בתחום המודיעין העסקי. אם פעם היינו נוהגים ללקט הרבה מאוד מודיעין שנקרא יומינט, כלומר מודיעין ממקורות אנושיים, Human Intelligence, היום מכיוון שאין לנו כמעט אירועים, אין סדנאות, אין כל מיני מפגשי חברה, נטוורקינג, ותערוכות בארץ ובחול, אז רוב המידע שלנו מלוקט מהרשת. אגב, גם בזום אנחנו יכולים ללקט די הרבה מידע ממה שקורה מסביב, אני משוכנע שאם אתם כמוני שלא משתמשים ברקע מלאכותי, אתם יכולים ללקט הרבה מאוד פיסות אינפורמציה ממה שאתם רואים ברקע. מה שנמצא שם, אגב, זה חלק מאותו אימג' שאני מנסה לשדר, אז אם זה נמצא שם, זה מכיוון שאני רוצה שזה יהיה שם. אני ממשיך לכיוון של מהם היישומים המרכזיים שבהם אתם בסטארט-אפ שלכם תצטרכו להשתמש בשירותים של מודיעין עסקי, מכיוון שהרשימה הזאת היא ארוכה מאוד, אני אעבור אתכם ממש ממש בקצרה. אנחנו מתחילים כבר משלב ה-ideation, שלב הרעיונות, איך אנחנו מבצעים איזו ולידציה לרעיון שלנו, אנחנו בודקים אם יש שווקים חלופיים, מוצרים חלופיים, לפעמים התחרות היא לא על אותו נתח שוק, אבל כן על אותו נתח ארנק. הדוגמה המפורסמת היא כמובן על זה שנאסה פיתחה בעלות מטורפת עת שיכולה לכתוב לנאי אי כבידה, כלומר כלפי מעלה, בעוד שהרוסים מצאו מוצר אחר, חלופי, עיפרון, שלא צריך כל כך הרבה טכנולוגיות. אז גם בעולם שלנו, הרבה פעמים אנחנו נמצא טכנולוגיות, לפעמים לואו-טק ואפילו נו-טק, שמכסות בצורה די טובה על מה שאנחנו עושים. בשלב הזה אנחנו גם נחפש פטנטים, פיתוחים אחרים, רישומים אקדמיים, וכמובן אם יש מתחרים. בשלב פתיחת השוק והלקוח, אנחנו ננסה לאפיין מהם הכאבים, אנחנו נבנה איזשהו בייר פרסונה, איזושהי תדמית או אבטר של לקוח החלומות שלנו, וסביבו אנחנו ננסה לעשות את הניתוח הזה. מה כואב לו? איפה הוא לא מתפקד טוב? על איזה מכפתורי הפעלה שלנו אנחנו יכולים לחוץ? האם זה על הכפתור של החמדנות, כלומר אני רוצה עוד כסף, אני רוצה עוד רווחים, או על זה על הכפתור של הפחד, אני פוחד לצמצם את ההכנסות שלי וכיוצא בזה.
איזה סוג של תועלות מוצר, שימו לב, אני מדבר על תועלות, אני לא מדבר על פיצ'רים, איזה סוג של תועלות יעריך אותו משתמש שלנו? האם הוא יעריך למשל חיבוריות לאיזושהי מערכת ERP מסוימת, או האם יותר חשוב לו ממשק משתמש שמתאים גם לאנשים שהם לא כל כך טכנולוגיים? האם הוא רוצה ממשק עשיר, או רוצה ממשק עני יותר, וזה משתנה מאדם לאדם? האם בכלל יש נכונות מצד הלקוח לשלם עבור מוצר או פיתוח כזה? וכל אלה הם שאלות שאנחנו נשאלים בשלב הזה. זה קצת נשמע לכם אולי כמו מילה גסה, אבל אנחנו צריכים בהחלט גם לנתח פנימה את השותפים שלנו. אם אני היום נכנס לעבוד עם שותפים שלא הכרתי בסטארט-אפ שלי, ולא משנה כרגע אם מדובר במשקיעים או אנשי טכנולוגיה או אנשי ביזנס, חשוב לי להבין מה הרקע של אותם אנשים, מה הם עשו, האם הם כבר מצולקים מסטארט-אפים קודמים, האם הם חסרי ניסיון, אולי יש להם כל מיני תיקים כאלה ואחרים שהם מחביאים אי שם מאחור, ושווה לי להכיר אותו, מכיוון שלהריץ סטארט-אפ מצריך הרבה מאוד אמון מצד השותפים. כנה לגבי האנשים שאני מגייס, וכנה לגבי הידע שאני מנסה ללקט מבפנים ומבחוץ. שירותים, יש לי כאן אפשרות לבחור בין מגוון רחב של שירותים, חלקם בתשלום, חלקם חינמיים, ואם אני כאן יודע לעשות איזשהו מינון נכון של העלויות שלי, בעיקר בסטארט-אפ שהוא שוסטרינג, כלומר הוא מושך את עצמו מסרוכי הנעליים שלו, אנחנו צריכים בהחלט לדעת איך לצמצם עלויות, ושימוש בכל מיני כלים שהם פחות יקרים, או אופן סורס, יכולים להקל עליהם ולהוריד להרבה מאוד מעלויות. מתי ואיפה אני נכנס לתחום הסייבר, מתי וכמה אני דואג להבטח את עצמי, באיזה רמה. אולי אני צריך לקנות איזושהי מערכת או חיבוריות למערכת, או איזשהו SDK, Software Development Kit, שיתאים לחיבוריות עבור מערכת ספציפית, וזה הזמן לעשות את זה. הלאה, ישנם כל מיני ספקי שירות, כמו עורכי דין, מנהלי חשבונות, ספקים אחרים, איך אני מגייס הון וממי, באיזה מודל עסקי או מודל השקעה, מהי אסטרטגיית ה-go-to-market שלי, איך אני מתכוון להגיע לשוק, והנושא של פרימיום, פרימיום לבד לא מספיק, לא מחזיק מים מספיק על מנת לייצר מזה עסקאות אמיתיות. מה המוצר שלי נותן, ה-benefits שלו, התועלות שיש ממנו, איך ייראה ממשק משתמש שלו, מה המרקט פיט, איך הוא מתאים לדרישות המשתמש עצמו. וכמובן בתחום המרקטינג והסלז יש לנו שורה ארוכה של נושאים לגבי מה פלח השוק שלנו יחסית לכל אחד מהמתחרים שכבר ממוצבים בשוק, מה היתרונות היחסיים שלנו בכל אחד מאותם פלחי שוק, ומהי תוכנית החדירה שלנו בכל אחת מהטריטוריות, מה הם ערוצי המחירות ואיך אני מלקט פידבק מלקוחות. בואו נראה את זה בכמה דוגמאות קטנות. האם אני צריך עורך דין ב-800 דולר שעה? ברשימה שיש כאן, ואתם תוכלו לראות, אני לא רוצה להיכנס כרגע לקישורים, פשוט מכיוון שהזמן הוא קצר מאוד. הרשימה שצירפתי כאן היא מתוך הרישומים של דן אנד בריצ'רד לגבי עורכי הדין בתחום ההייטק, ואתם תמצאו שם אנשים מאוד מאוד יקרים, אבל השאלה אם אתם צריכים אותם. האם בכלל אתם צריכים לעשות אינקורפוריישן, להתאגד בצורת חברה בעם, מהשלב הראשון, אולי הסכם שותפות יכול להסכים. איך אנחנו רושמים ומתעדים את הפטנטים שלנו? ואגב, יש לנו סט של הסכמים חינמיים באתר של משרד עורכי הדין שיבולת, שנמצא לשירותכם בכתובת הזאת. לגבי השותפים אנחנו צריכים לעשות due diligence, צריכים לעשות בדיקה טובה מאוד מי הם ומה הם עושים. כשאנחנו מדברים על גיוס הון, יש לנו כאן משקיעים. קובי ואני מכירים את זה טוב טוב מעולמנו אנו, ואולי כאן, הרשימה שתמצאו כאן, זה הרשימה שנקראת הרשימה ששווה מיליונים, אותה רשימה שהוקמה על ידי המשקיע המוכר עדן שוחט, הבחור שייסד את face.com, ואחרי זה גם מכר אותה לפייסבוק, היא כוללת מאות רבות של משקיעים, אתם תוכלו להשתמש ברשימה הזאת באופן חופשי, זה גוגל דוק שמכיל את כל השמות, אבל תעשו את זה בחוכמה, אל תפציצו אותם.
אתם צריכים למיין מי הוא המשקיע הכי מתאים לכם. מה זה משקיע מתאים? הוא צריך להתאים בגובה ההשקעה שהוא מוכן להשקיע. בשלב, האם הוא משקיע בסיד, פרסיד, ראונד A, ראונד B. באיזה טכנולוגית הוא משקיע? באיזה סוגי חברות? באיזה תעשיות? ולפעמים הכי חשוב מכל זה, שזה מידע שאתם יכולים ללקט מאותו אקסל פשוט, זה מה קרוב לליבו של אותו בן אדם. הנטיות ליבו של המשקיע חשובות הרבה יותר. אני אתן לכם דוגמה קטנה. כשעבדתי עם חברה שנמצאת בתחום של מלנומה, זיהוי מוקדם של סרטן העור, אנחנו חיפשנו אנשים שסובלים מהבעיה הזאת על מנת למשוך אותם, יש להם איזשהו קשר לנושא. ואנחנו כאן ממשיכים הלאה בכל הנושאים הבאים, שוב פעם יש כאן בחלק של פנטריישן, של תוכנית החדירה, איך אנחנו חודרים לטריטוריה ברמה, זה תלוי בדמוגרפיה, באיזה מודל, agent, trap, distributor, subsidiary, איך אנחנו עושים differentiation, אפליית מחירים בין טריטוריה לטריטוריה, בין מפיץ למפיץ, אפשר וכדאי הרבה פעמים לעשות את זה. מאיפה אנחנו מגייסים לידים, אחת הנקודות הכי חשובות כאשר אנחנו עובדים עם סטארט-אפים, וכמובן איך אנחנו אוספים מידע. זה נראה בצורה כזאת. זאת המפה של כל הפונקציות שיש לנו בסטארט-אפ שלנו, ואיפה החיבוריות שלה לעולם המודיעין התחרותי, המודיעין העסקי. כאן יש לכם שורה ארוכה של כלים שכדאי להשתמש בהם, ואנחנו, לא יהיה לנו זמן לעבור בדקות הקצרות שלנו על כולם, אבל בגדול אני אזרוק כמה מילים. תשתמשו בהתראות גוגל לגבי כל המתחרים שלכם. תשתתפו בכל האירועים שאתם יכולים, אירועים הפיזיים והאירועים הווירטואליים שקשורים לעולם שלכם. תתחילו לגייס יותר ידע, יותר הכרה גם של הנפשות הפועלות וגם של הטכנולוגיות, וכמובן להשתמש בבאזוורדס הנכונים. תתחברו להם ברשתות החברתיות. ברשתות החברתיות קודם כל זה לינקדאין, לינקדאין ולינקדאין, ואחרי זה כל השאר. גם השאר אפשר למצוא הרבה מאוד מידע ברשתות אחרות, בעיקר בפייסבוק, אבל לא רק. כשאתם מתחברים בלינקדאין, תתחברו בעיקר עם עמיתים, אנשים שנמצאים ברמה המקצועית שלכם, ועם ה-C-Level Executives, עם השחקנים ברמת סמנכ"ל וצפונה. אני ממליץ לכם גם להתחבר עם מישהו הלקוח הפוטנציאלי של המוצר שלכם. כלומר, אותו לקוח מטרה בתוך הארגון. אם אתם מוכרים דרך מנהל הרכש, אז תתחברו עם מנהל הרכש, ואם הלקוח שלכם הוא ה-CISO, ה-Chief Information Security Officer, תתחברו עם ה-CISOs בארגונים. תקנו את המוצרים של המתחרים שלכם, לא רק את הגרסאות החינמיות, גם את הגרסאות המלאות. כמובן, בשביל לעשות את זה, תשתמשו בשמות, קודים או identities שונים מאשר אתם משתמשים ביום-יום, משהו שלא מזהה אתכם מהחברה. כמובן, מומלץ גם להשתמש באיזשהו VPN, כדי שלא יוכלו לדעת מי אתם באמת, ומסתתר מאחורי אותו IP אדרס. תבדקו מאיפה מגיע טראפיק לאתרים של האנשים האלה, תבדקו באיזה פלטפורמות ואיך הם בונים תכנים. אפשר לחכות הרבה מאוד מה-best practices של המתחרים שלנו. תראו איך נראים ה-user interface והממשק העבודה שלהם. תבדקו את ה-usability ואת ה-functionality של כל אחת מהמערכות האלה. צריך להבין מה המיקום והמיצוב של כל אחד מהשחקנים שם בשוק. מה ההתמחות שלהם? האם הם מתמחים במדינות דוברות אנגלית או צרפתית? האם הם חזקים בעולם הראשון או בעולם השלישי? האם המוצר שלהם דורש צריכת רוחב פס גבוהה מדי בשביל מדינות מסוימות? האם הוא מוצר יקר מדי או שחסרים לו פיצ'רים על מנת שהוא יתאים לעולם מתוחכם מספיק? המידע הזה יכול להסביר לכם הרבה יותר טוב לאן אתם פונים ואיפה אתם נמצאים באותם אוקיינוסים כחולים יותר. תבדקו גם את המסמכים המשפטיים של המתחרים שלכם, אם זה הפוליסיז שלו על המוצר, ואם זה מה שרשום לו בחשבוניות, ואם זה מה שכתוב עליו, וכשאתם בודקים עליו מידע ברשת, תחפשו אותו גם עם מילים שליליות.
זאת אומרת, אם אני כותב למשל, אם למשל וריאנט היא מתחרה שלי, אז אני אנסה לחפש וריאנט ביחד עם מושג כמו פרוד, הונאה, או עם המילה תקדין, אותו אתר של משפטי ישראלי, או תולעת המשפט או משהו כזה. תנסו למפות מי הם מקבלי החלטות בארגונים, ומה הם המודלים העסקיים שלהם. הבינו מה הם הדרך שלהם ללכוד לקוחות, ה-customer acquisition וה-retention של לקוחות. כלומר, איך הם מצליחים לשמר לקוחות אם ולמרות הכל. אפשר גם לראיין לקוחות של לקוחות, ספקים, מתחרים ועוד שחקנים אחרים. הראיונות יכולים להיות בצורה גלויה או בצורה סמויה על ידיכם או על ידי מישהו אחר, בעיקר אם יש לכם הזדמנות להתחבר איתם בחיים האמיתיים. תחפשו דווקא את אותם עובדים ומתחרים או לקוחות מאוכזבים. תנסו להבין את הסיבות שלהם. תנסו להבין מה המדיניות התמחיר, המחירים והעלויות של אותם המתחרים שלכם ואיך הם משחקים עם אותם מחירים. והזכרתי כבר את הנושא של Blue Ocean. בגדול אנחנו מדברים על שלושה אזורים פה, Metrics, KPI, ולחזור על זה באופן סודר. זאת אומרת, עבודת המודיעין העסקי היא לא משהו של שגר ושכח. אנחנו חיים בעולם מאוד מאוד מהיר, ומה שאתם, המודיעין שליקטתם על חברה לפני שנה הוא לא בהכרח רלוונטי, בעיקר אם הם סטארט-אפ כמוכם, כי מאוד מאוד סביר להניח שבגלל מתחרה אחר, או אפילו בגללכם, הם בינתיים עשו איזשהו פיבוט למוצר שלהם. אז אל תתביישו לבדוק אותם לפחות על בסיס רבעוני, בחלק מהמקרים גם הרבה יותר צפוף מזה. בואו נראה קצת כלים. קודם כל, כשאני מתחיל לחפש בגוגל, אני מאפיין את מנוע החיפוש שלי לחפש לא 10 תוצאות בדף, אלא 100 תוצאות. אני יכול לעבוד בצורה הרבה יותר יעילה כאשר בסטינגס שלי אני כולל 100 תוצאות. אחת הבדיחות המפורסמות בענף שלנו זה איך מחביאים גופה, שמים אותה בעמוד השלישי בגוגל, ואז אף אחד לא מגיע אליה. אבל כשיש לכם 100 תוצאות בדף, אתם כן תגיעו לאותם אנשים. שימוש במנועי חיפוש ורטיקליים הרבה יותר יעיל, כלומר יש לנו גוגל שופינג, גוגל בוקס, גוגל פלייטס, פייננס וכיוצא בזה, ולמשל אם אני צריך איזשהו מידע אקדמי, במקום לחפש אותו בחיפוש גוגל הרגיל, אני אלך לגוגל סקולר, או כל אפשרות אחרת. אני מציע הרבה פעמים לנסות גם להשתמש במנועי חיפוש שהם לא גוגלים, אם זה בינג, ינדקס, יהו וכיוצא בזה. יהו חזק הרבה יותר למשל בדירקטוריז, בינג מאוד לא רע בנושא של חיפוש תמונות, ברוסיה משתמשים ביאנדקס, בסין משתמשים בביידו, ושווה לנו להכיר אותם. וגם כשמשתמשים בגוגל, תזכרו שאם אני עובד מול השוק הצרפתי, שווה לי לחפש בגוגל נקודה FR ולא בנקודה קום. פה יש לנו מספר מהשיטות חיפוש, אני לא אלאה אתכם בזה, אלא נעבור ישירות לכאן. כאן אתם יכולים לראות מספר אפשרויות חיפוש באמצעות שימוש באופרטורים חכמים של גוגל. למשל, מרחאות קודם כל, שמאפשרים לנו לחפש סטרינג מדויק, אותה מחרוזת מילים ולא מקום שמופיע שם ברק ואילם בנפרד, אלא ברק אילם כפרייז, מנכ״ל נייס, ואם אני מחפש בתוך סייט נקודותיים nice.com, אני אמצא אותו, את ההזכורים שלו רק בתוך האתר של החברה שלו. אני יכול לחפש בתוך ה-URL עצמו, בכתובת האתר, ב-HTTP www, אני מחפש מילה מסוימת ואני יכול למצוא אותה שם, וזה הרבה פעמים ייתן לנו מידע שלא נצטרך לחפש באתר כולו. אפשר לחפש גם בכותרת של כל אחד מהאזכורים, ולהשתמש במילים כמו אור באותיות גדולות או end, למעשה ה-end הוא ברירת המחדל של גוגל, אבל אם אני רושם אור, אני יכול למשל למצוא את כל ה... דפים שמאנדקסים את בנימין נתניהו, את ביבי נתניהו וכך הלאה. חיפוש מאוד יעיל הוא בשימוש באמצעות פייל טייפ, סוגי קבצים, ואז אני רושם לי את הסטרינג שלי, את אותה מחרוזת חיפוש, פייל טייפ, נקודותיים ואת הסיומת של הקובץ, בלי רווחים.
XLS יכולים להחזר לי הרבה פעמים, זה טוב מאוד לכיוון ה-lead generation ולאיתור של פריטים קטלוגיים. פשוט מאוד אני אקבל שמות ואימיילים של אנשים בצורה מאוד מאוד קלה יחסית. האחרים אתם מכירים, אזהרה קלה לגבי registry ולוג. הרבה פעמים דולפים לרשת קבצי REG ו-LOG, אתם יכולים להוריד אותם, אתם יכולים ללמוד אותם, אבל אני מזהיר ומבקש לא להשתמש בהם. הקו העדין בין ה-OSINT, המודיעין ממקורות גלויים, לבין ההאקינג, נמצא בדיוק על הקו הזה. אם נחשפתם לאיזושהי סיסמה לאתר מסוים באחד מקבצי הלוג, והשתמשתם בה, אתם עברתם עבירה פלילית, אל תהיו במקום הזה. יש לנו אפשרות גם כן לבצע המרות קלות מאוד, 200 שקלים ביורו, 200 דונם בהקטר וכך הלאה, והסימן מינוס לפני מילה מסוימת מוריד לי חלק מהתוצאות. למשל אני מחפש, כמו בדוגמה האחרונה, חברות שמטפלות בהשקעה בטפטוף מישראל, ואני לא רוצה שיהיו שם את החברות הגדולות, הם פשוט שם את הסימן מינוס לפני שמם, והם פשוט ייעלמו לי מתוצאות החיפוש. דוגמה אחרת לבצע את אותו דבר, אני יכול לעשות את זה באמצעות ה-Advanced Search, ולא באמצעות שימוש באופרטורים בשורת החיפוש, ואז אני כאן ארשום לי את ה-Exact Phrase, ואני אחליט מה אני מוריד, מה אני מחסר מהחיפוש שלי. כאן אני מעמיד לשורתכם שורה של דאטאבייסים, בסיסי מידע שיכולים לעזור לכם, אני בחצי דקה אנסה לעבור עליהם. בהתחלה יש לנו את ה-CIA Factbook שמכיל מידע על כל מדינות העולם, עם drill down לרמה הבסיסית, לרמת המקרו, ויכולים בהחלט לקבל משם. מיפוי של יצואנים, ה-World Bank נותן לנו שוב פעם מידע מאוד עדכני לגבי מדינות, הוא גם הרבה פעמים ייתן לנו תיקוף למידע שאנחנו משיגים ממקורות אחרים שהם קצת פחות אמינים. למשל, אם אני רוצה כרגע לדעת מהו החוב החיצוני של אנגולה, ואני אכנס לבנק המרכזי שלה, אני לא בטוח שאני אקבל את המידע הכי אמין, אבל אני יכול לתקף את זה עם מידע מהבנק האירופאי או הבנק העולמי. שורדן, אנשים כמוכם יוכלו לאהוב אותו, הוא ממפה לנו כל מיני יחידות IOT, מצלמות, סנסורים ואביזרים אחרים, ואפשר די בקלות ובכיף למצוא שם מידעים, זה גם מקום שאפשר לשחק בו לא מעט. Aegis Code, קודי המכס, נמצאים לנו כאן, פורטל האום לסחר, הוא יעיל מאוד בתור השלב הראשון, לפני שאני בכלל מגיע ל-Aegis Code, הוא נותן לי למעשה את כל מגבלות וחסמי היבוא והייצוא בין מדינה למדינה במגוון תחומים ושווה להשתמש בהם. Market Search הוא אתר בתשלום, אבל הם סוקרים תחומי ענק מטורפים, המון המון נושאים, ואם אני צריך משהו, לפעמים מהסאמרי שלהם אני יכול לקבל את המידע שאני צריך, או לפחות השחקנים המרכזיים. אם למשל אני חיפשתי איזשהו מידע על תעשיית המתח הנמוך בעולם, אז הורדתי לי את הדף החינמי ושם הם פשוט חשפו מהם כל השחקנים שמתחרים איתם. אם אנחנו רוצים גם חיפוש שלא ייקח עבורנו קוקיז ולא ימשוך עבורנו מידע ממקורות אחרים, אני יכול לשמש בדקדקגו, האחרון שמופיע כאן ברשימה, וזה הכל היום, אני אשמח לענות לשאלות בסיום הוובינר.